תוכנית מאיצי מדע, שעוד רגע נרחיב עליה, אבל כבר יצאנו בסוף 2021 לשלב הראשון של התוכנית, אמרנו ננסה פיילוט, באמת הצלחה גדולה, ואנחנו ממשיכים אותה עכשיו גם למוסדות שלא התמודדו או לא זכו בפעם הראשונה. אז בעצם מה אנחנו מנסים לפתור? הנושא של Valley of Death ועמק המוות בעצם בין מחקר, בטח מחקר בסיסי, לבין התעשייה ולבין השוק, זו בעיה שכל העולם מתמודד איתה, לא רק מדינת ישראל. בעיה ואתגר רציני, ישראל אפילו יש לה כמה יתרונות בנושא הזה ביחס לאחרים, אבל לא ניכנס לזה כרגע. הכלים המרכזיים שאנחנו... נשלח לך. מי שלא על מיוט, רק אני אשים אותך על מיוט. לא יכול, אולי דנה, תשימי על מיוט, מי שלא על מיוט, בבקשה. בכל אופן, אנחנו גם מגבירים את הקרן למענקי מחקר יישומי. אגב, אנחנו הולכים לצאת בכל קורא גם בשיתוף פעולה עם ות"ת, לעוד קרן שמתעסקת במחקר יישומי, אבל גם אנחנו הקמנו בעצם Inner Academia Venture Fund, בעצם קרנות פנים מוסדיות, או רוצים לעודד את הדבר הזה, זה התחיל גם כתהליכים שקרו גם באופן עצמאי בחלק מהמוסדות, לעודד את הנושא הזה של קרנות פנים מוסדיות שדוחפות את החוקרים ואת חברי הסגל ואת הדוקטורנטים, דוחפות אותם יותר לכיוון היישומי ונותנת להם את הכלים להצליח. כשבעצם גם מדובר על מימון, אבל גם על מנגנון. ואם אני הולך רגע בזום אאוט, למה זה כל כך חשוב לנו? צריך להבין שבישראל יש ירידה מתמשכת בכמות הסטארט-אפים החדשים, יש לזה גם לזה, יש כל מיני סיבות. ואנחנו רוצים מאוד להתייצב על קו של 500, 600, 700 סטארט-אפים בשנה. וכשהסתכלנו מה קורה דווקא באקדמיה, אז אנחנו רואים שמספר חברות ההזנק דווקא הולך וצומח. פעם שעברה כשהצגתי את השקף הזה היינו במגמת עלייה ב-2019-2020, עכשיו יש טיפה ירידה אולי בעקבות הקורונה, אבל בכל זאת, בכל מקרה רואים פה, ואני חושב שבטח כולכם מרגישים את זה גם, שגם בתי החולים, גם המוסדות האקדמיים יותר ויותר רוצים לפתוח חברות, לעודד מעבר ידע. המסחור כמסחור יישאר גם במתן רישיונות וכל הדברים הקלאסיים ורישום של פטנטים וכל הדברים הקלאסיים, אבל כן לתת את ההזדמנות הזאת למי שרוצה לקחת את זה צעד קדימה ולפתוח חברה ולקחת את הידע המאוד מאוד מעמיק שיש באקדמיה ולהפוך את זה למוצר שנותן ערך, אז אנחנו רואים בזה את פוטנציאל הצמיחה הבא של המשק. ואני אגיד רגע עוד דבר סביב העולם האקדמיה ובתי החולים. השוק הישראלי צמח הרבה מאוד שנים על מערכת הביטחון ועל כל מיני פיתוחים טכנולוגיים, וראינו את זה עכשיו גם במלחמת אוקראינה, כל מיני פיתוחים טכנולוגיים שהגיעו משימושים דואליים של מערכת הביטחון או בכלל ממערכת הביטחון שצמיחה הרבה מאוד גם אנשים וגם טכנולוגיות שהבשילו גם למוצרים אחרים, לא יודע, הנושא של תת הקרקע למשל, המון המון ידע שהצטבר במערכת הביטחון, איך לזהות דברים מתחת לתת הקרקע, ועכשיו זה זולג לתחום תשתיות התחבורה ותשתיות הכבישים וכולי. אנחנו רואים באקדמיה, אנחנו חושבים שהעולם הביטחוני הוא חשוב, אנחנו רוצים מנועי צמיחה נוספים, והאקדמיה עם הדיפ-טק ובתי החולים עם היכולת שלהם להעמיק בצד של מערכת הבריאות והצרכים שלה והמוצרים שיכולים לצמוח משם, אלה מנועי צמיחה שיכולים להיות לא פחות טובים מאשר מערכת הביטחון, ולהביא ידע מעמיק מכימיה, מאנרגיה, ממערכת הבריאות, מה שאמרתי, כל מיני תחומים, אקלים, סביבה, דברים שמערכת הביטחון פחות מתעסקת בהם, והצד האזרחי יכול לפתח אותם בצורה נהדרת. אני אומר את כל זה כי אנחנו בעצם רואים בכם, במוסדות המחקר, שותפים פה למאמץ לאומי. זה לא עוד להקים עוד סטארט-אפ אחד, או עוד איזה מסחור ידע, או עוד איזה מתן רישיון, זה מאמץ לאומי של לקדם את התעשייה הישראלית, ולפתח את המו"פ שלא יישאר בכותלי המעבדה, ויצמח למשהו שיעשה שינוי בישראל ובעולם. אז זה ככה במקרו. אם נצלול למטרות הספציפיות, אנחנו בעצם רוצים
בתוכנית מאיצי מדע להגדיל את היקף הטכנולוגיות שצומחות מהאקדמיה ומוסדות המחקר ולהעביר אותן באופן יעיל לתעשייה, לעודד פעילות יזמית ברמת קבוצת המחקר באקדמיה, וכשאני אומר אקדמיה הכוונה גם בתי חולים, אני לא אחזור על זה כל פעם, ולהגדיל את היקף המסחור ולעודד הקמת חברות הזנק, בעצם לקחת את הידע הזה ולהפוך אותו גם לכסף וגם להשפעה וגם לדברים שיעזרו לכל מדינת ישראל לשגשג ולצמוח. אנחנו פונים אליכם, מוסדות, מכוני מחקר, הרבה מאוד מהאוניברסיטאות כבר זכו בקול קורא הראשון, ולכן אני חושב שאנחנו רוצים לשים דגש כרגע על בתי חולים שפחות התמודדו בשלב, חלקם כן, אבל לא כולם התמודדו בשלב הראשון, ולכן אנחנו בעצם פונים אליכם בקול קורא שני, להרחבה של הפעילות הזאת, ואנחנו בעצם רוצים להשפיע, או שאתם תשפיעו, על האנשים שאצלם הידע עמוק. זה הדוקטורנטים, זה ראשי קבוצות המחקר, זה הרופאים, כן, ה-IP, האנשים האלה שיש להם המון המון ידע תיאורטי, וידע מצטבר, וידע גם על בעיות ועל צרכים, ועל בעיות ראויות שצריך לפתור אותם, והם יכולים לתת את המענה הזה, וליצור את המוצר הנכון. ובעצם מה שאנחנו מחפשים שתעשו, אני אגיד את זה, אני אמרתי את זה גם בסוף הקודם, אנחנו בעצם רוצים לתת לכם חכות ולא דגים. אם עד היום אנחנו ורשות החדשנות נתנו מענקי מחקר, אנחנו ובתת, כן? מענקי מחקר זה בעצם דגים, אנחנו רוצים לתת לכם את החכה, את המנגנון ואת התקציב, שאתם תוכלו בתוך המוסד שלכם לקחת יותר ויותר טכנולוגיות ולהוביל אותם להצלחה. להביא אותם למסחור, להביא אותם למתן רישיון, כל אחד בהתאם למה שנכון באותו מנגנון ספציפי. אבל זה לא רק לליווי הטכנולוגי ולפיתוח הטכנולוגי, אלא גם איך לעזור לחוקרים להבין שיש להם פתרון נהדר, אבל זה לא בעיה ראויה שהשוק מוכן לשלם עליה, או למקד אותם מה באמת הבעיה שהם מנסים לפתור, מי הם הלקוחות שלהם, השלמה של אב טיפוס, חיבורים ליזמים ואולי מינוי של מנכ״ל, וכל הדברים האלה שמאוד מאוד חשובים להצלחה, מעבר לדיפ-טק שנמצא אצלכם במוסד. אנחנו בעצם רוצים לתת לכם את האינסנטיב ואת התקציב, ואת המנגנון, ומי שיש לו מנגנון קיים, לחזק את המנגנון ולתת לו עוד ועוד כלים, כדי לייצר את ההצלחה הזאת. איך אנחנו בוחנים את ההצעות? אנחנו נבחן מה בעצם התוכנית שאתם מציעים, איך אתם רואים את האתגרים שלכם במוסד, אגב כל מוסד יש לו אתגרים קצת אחרים, איך אתם רואים את תפיסת היזמות אצלכם במוסד, מי הצוות שאתם מציעים שיוביל את זה, ברור לנו שבסוף, כמו שנאמר, it's all about people, והאדם הנכון או האישה הנכונה במקום הנכון יכולים לעשות את ההבדל בין הצלחה לבין כישלון. איך אתם מתייחסים לתקציב, לחלוקת התקציב, למיזמים השונים, מה התוכנית העסקית להמשך, כלומר, איך אתם, בהנחה שהתוכנית מצליחה ואתם מקבלים מימון ל4 שנים, איך זה ממשיך להתגלגל מעצמו ובעצם בשלב מסוים, אני אומר את זה מראש, בשלב מסוים המדינה רואה את עצמה כיוצאת החוצה מהדבר הזה, ודברים אומרים לקרות מכסף שמתגלגל בתוך המוסד. קצת על הניסיון עבר, כלומר אנחנו רוצים לראות שמוסדות יש להם איזשהו בסיס במסחור, בפטנטים, כדי שבאמת זה יוכל להתבסס על משהו שיש לו בסיס להצלחה. אנחנו מאוד אוהבים שיתופי פעולה בין מוסדות, אני חושב שאחר כך אולי בדוגמאות המוצלחות אפשר להרחיב על זה, למה זה דבר כל כך טוב. שיעור ההשתתפות, אנחנו מבקשים מינימום של 30% השתתפות של המוסד, ואפשר להגדיל עד 50%, להגדיל את זה לעד 50% השתתפות. בסבב הקודם כמעט כולם הגדילו ל-50% השתתפות, אנחנו רואים בזה, זה כמובן נותן יתרון בניקוד, ואנחנו רואים בזה גם איתות של רצינות. מי שמוכן לשים 50% מהתקציב, סימן שהוא מאמין ביכולות שלו, סימן שהוא מאמין בתוכנית הזאת, ובעצם שם את הכסף איפה שהפה שלו.
והנושא של מטרות ויעדים. אנחנו בעצם, כמו שאמרנו, רוצים לתת חכות ולא דגים, וחלק מזה זה בעצם אנחנו אומרים לכם, אנחנו מוכנים להשתתף בתקציב, אנחנו מוכנים לתת ליווי גם ועזרה, בסוף האחריות היא עליכם, ואנחנו רוצים שתציבו מטרות ויעדים ראויים שמתאימים גם לכם באופן אישי, ואנחנו נבדוק אותם בעוד שלוש, שנתיים, שלוש, ארבע, ונראה איך עמדתם ביחס למטרות וליעדים, ואם הצלחתם, יכול להיות שנמשיך לתמוך בתוכנית, ואם לא הצלחתם, אז נבין שזה לא עבד, והכל בסדר, אבל אנחנו בוחנים אתכם, אילו מטרות אתם מציבים לעצמכם. אני רוצה להביא דוגמה, לא צריך להיכנס לפרטים, אבל זה דוגמה למשל של הקונסורציום של בית חולים קפלן, שאדם נמצא פה מטעמו, ומכון טכנולוגי חולון ואוניברסיטת אריאל. באמת הפרטים פחות חשובים, אבל אתם יכולים לראות, אלה יעדים שהם שמו לעצמם, אנחנו לא אמרנו להם מה היעדים, זה מה שהם בחרו לשים, זה בסדר גמור. דוגמה אחרת, דווקא באוניברסיטת בן גוריון וסורוקה, שמתי את זה פה כי רציתי להראות לכם שיעדים יכולים להיות, אנחנו אוהבים שהם גם מותאמים באמת לכל מוסד באופן אישי. אם לאוניברסיטת בן גוריון וסורוקה חשוב להם שסטארט-אפים יישארו בדרום, מעולה, אנחנו בעד. זה לא מבחינתנו יעד לאומי עכשיו, זה יעד שלהם בתוכנית שלהם. אותו דבר במרכז רפואי צפון, מבחינתם הם היו בתחילת הדרך, אז היעדים שלהם היו מותאמים לרמה שלהם, כל אחד איפה שהוא נמצא, ומשם הוא צועד קדימה. אנחנו לא רוצים יעדים שהם לא רלוונטיים אליכם כמוסד, כי אתם בתחילת הדרך, כי אתם דווקא עם המון ניסיון, ואז היעדים האלה נמוכים מדי, תתאימו אותם אישית לאיפה שאתם נמצאים. מה אנחנו חושבים שחשוב בשביל להצליח? אחד, הנושא של ועדת השיפוט הפנימית, בעצם הנושא שזה לא, זה, שמענו בעבר על כל מיני קרנות כאלה פנימיות שהיו סוג של קרן גמח כזה, שהוא לא קיבל מענקים, אז עכשיו ניתן לו, לא, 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 ממש, זה צריך להיות ועדת שיפוט מקצועית, ללא, ששם את הכסף במקום שזה יצליח, אתם נמדדים על אם זה יצליח או לא יצליח, אז ועדת שיפוט שהיא תהיה בעצם שלכם, שתהיה רצינית ומקצועית, וכמובן להביא אנשים מהתעשייה ואנשים מהשורה הראשונה. הנושא של החיבור של החוקרים, שלא תמיד מבינים את השפה של עולם התעשייה, אז לתת להם את הכלים של היזמות, לתת להם את ההבנה של מה בכלל תעשייה רוצה. כל חוקר בטוח, לא נגיד כל חוקר, אבל הרבה חוקרים חושבים שהם, בגלל שיש להם פתרון נהדר, אז זה בטח יעבוד, אבל צריך גם בעיה נהדרת כדי לפתור אותה, אז לחבר בין בעיה ראויה לפתרון ראוי. בקיצור, ליווי מלא, טכנולוגי ועסקי ויזמי, שיביא אתכם להצלחה. קצת על התקציב, רגע, ברח לי, קצת על התקציב, אנחנו מתכננים להקצות 20 מיליון ש"ח, שזה בצד שלנו, מאצ'ינג של 50% יהפוך את זה ל-40 מיליון ש"ח, כמו שאמרתי, לפחות 30%, רוב המוסדות הגדילו ל-50%, רוב מוחלט. אנחנו לא רוצים תוכניות קטנות מדי. תוכנית שהיא תהיה פחות מ-1.5 מיליון ש"ח לשנה, זה קטן מדי. זה לא מספיק היקף פעילות. אנחנו רוצים תוכניות שהן עושות שינוי במוסד. מצד שני, לא משהו שקשה לבליעה, 3 מיליון ש"ח זה מספיק. אלא אם כן, מוסד רוצה לעשות יותר מעצמו, זה בסדר גמור. קצת דוגמאות, אז אם למשל מוסד רוצה לשים 30% השתתפות, אז אנחנו נשתתף ב1.4 מיליון והמוסד ב-0.6 בשנה, וב-8 שנים זה יהיה 8 מיליון שקלים. טוב, המספרים פה מדברים בעד עצמם. אני רק אגיד, כי היו על זה קצת אי הבנות בפעם הקודמת, שבניית התקציב, או אישו, או כן, אם גוף מסוים יזכה בתקציב למשל של 8 מיליון, זה לא אומר שהוא מקבל את ה-8 מיליון ב-day one. בסוף התשלום הוא לפי המימוש בפועל. כלומר, אם בשנה הראשונה, נגיד, בחרתם רק שני מיזמים ב-350 אלף שקל, והם הוציאו, הם התחילו לעבוד, ואז הם הוציאו, לא יודע, בשנה הראשונה 200 אלף שקל כל אחד, אז בפועל מימשתם 400 אלף שקל בשנה הראשונה, זה אומר שלא תקבלו עכשיו 8 מיליון, תקבלו 50% או 30% של 400 אלף שקל האלה. יש מקדמה ראשונה, אבל אחר כך כל התשלומים הם לפי קצב התקדמות הפרויקטים, מי שלא יתקדם בפרויקטים לא יקבל את המימון. לוחות זמנים, הגשת ההצעות עד ה-12 לעשירי, זה לא עוד הרבה זמן,
אנחנו נבדוק אותם כמובן ונזמין אתכם להצגה פרונטלית. אני אומר, בעצם לפיץ', שבו תציגו לא את הטכנולוגיות, אלא יותר את התוכנית שלכם כמובן, איך אתם מציעים להתמודד עם האתגר, למה זה מתאים ספציפית לכם, מוסד שיש לו כבר תוכנית, אז במה התוכנית החדשה שהוא מציע שונה ממה שהוא עשה עד עכשיו, או מוסיפה על מה שהוא עשה עד עכשיו, אנחנו לא מתכננים לממן משהו שקורה ולא בעצם עושה שום שינוי. אז תשריינו לכם כבר את התאריך הזה, שנוכל להזמין אתכם ושלא יהיה תקלות יומן, זה יהיה יום מרוכז שנשב עם כולם, ובדצמבר נודיע לזוכים ונחתום על הסכמי התקשרות. אני אגיד שהתקציב מבחינתנו הוא אפילו קצת גמיש, כלומר אם יהיו הצעות מאוד מאוד טובות, נוכל לממן יותר הצעות ממה שתכננו מראש. אם ההצעות יהיו פחות טובות, נממן פחות, אנחנו גמישים בעניין הזה. לא נממן הצעה שהיא לא טובה, נממן רק הצעות טובות ונוכל גם להרחיב. אני שם פה את המוסדות שזכו בסבב הראשון בכוונה, כי מבחינתנו אנחנו מאוד נשמח, או חושבים שלגיטימי, שתתייעצו, תשמעו, כמו שאמרתי, לא באנו עם פתרון קסם, ככה צריך לבנות תוכנית, הנה בואו תלמדו מאיתנו, לא, כל מוסד בנה איזושהי תוכנית שמותאמת אליו אישית, כי אנחנו חושבים שזה יותר נכון, אי אפשר לשוות בין פוריה ואוניברסיטת בן גוריון, לבין האוניברסיטה העברית, לבין אריאל, כל אחד צריך לבנות משהו שמתאים למידות שלו ולאופי שלו, וגם אני חושב שיש פה עניין של זה משהו שהוא אמנם קורה וקורה בהרבה מוסדות, גם בשיבא יש פעילות מאוד גדולה ועוד הרבה בתי חולים, אבל אנחנו רוצים לפתח כמה מודלים, ואנחנו חושבים שלאט לאט יתפתחו שניים, שלושה, ארבעה מודלים שעובדים טוב יותר, וכולם ילמדו מכולם, אז אנחנו יותר ממעודדים אתכם להרים טלפון, לשמוע מהם תובנות, לשמוע מהם איפה הקשיים שלהם, לבנות תוכנית שמתאימה אליכם, אנחנו חושבים שזה חשוב. אני אגיד גם ש... רציתי להגיד פה ש... זהו, עד כאן הנושא שלי, אני חושב שאנחנו ניתן לאייל, הוא עלה, אייל עלה, לא ראיתי אותו מקודם, כן, שלום אייל, וגם אדם יש לי כמובן להשתלב פה, נבקש מאייל ואדם לספר קצת על התוכנית שלהם ועל ההצלחה במוסד שלהם ואולי טיפים למי שזה מעניין אותו. כן. שמחה. אוקיי, תודה רבה. אני אוריד את המצגת, שתדבר ככה זה. כן, אם אתה יכול להוריד, אם אתה יכול לתת לי רגע לשתף מסך, אני גם אציג כמה שקפים. רואים את המצגת? כן. כן. אוקיי, טוב, קודם כל בוקר טוב ונעים מאוד לכל המשתתפים בתוכנית. לי קוראים אייל גולדזנד, אני ראש המרכז ליזמות וחדשנות באוניברסיטת אריאל, ומוביל את התוכנית הזו שאנחנו קוראים לה בוסטר, מאיצי מדע, במאגד של אוניברסיטת אריאל, מרכז רפואי קפלן ו-HIT חולון. נמצאים איתי כאן גם אדם, חברי אדם גריי, וטלי, ראיתי נדמה לי גם את טלי קודם, טלי מ-HIT. נספר לכם קצת על התוכנית אצלנו ועל מה עובד אצלנו טוב, ובתקווה שזה יעזור, נשמח לענות לשאלות ולעזור לכל מי שירצה לאחר מכן. אז קודם כל, כמה עקרונות של התוכנית אצלנו שאנחנו מריצים אותה. כל הכסף, 100% מהכסף, למעט ה-15% שמותר לקחת כתקורה, מיועד לפיתוח עסקי, מיועד להכוונה ופיתוח עסקי של המחקרים האלה, להפוך אותם למיזמים, שברור לכולם שעד 350 אלף שקל שמותר לשים במיזם, לא יכול להספיק לעשות עכשיו מחקר ופיתוח. ולכן המטרה שלנו היא שכל שקל, המטרה שלו להביא כסף גדול יותר. אנחנו קוראים לזה כסף קטן שמטרתו להביא כסף גדול, וכל החשיבה בתוכנית היא מאוד מאוד מוכוונת עסקית. איך אנחנו עושים את זה? לכל מיזם, לכל מחקר שמצטרף לתוכנית, אנחנו מביאים ב-day one יזם מוביל.
בן אדם שמיועד, מסומן להיות מנכ״ל פוטנציאלי, אם וכאשר אנחנו נהפוך את זה למיזם ותקום חברה. זה בדרך כלל בן אדם שבא מרקע סטארט-אפיסטי, מרקע יזמי, יש לו ניסיון בהובלת חברות, בביצוע תהליכי ולידציה, בגיוס כסף, והם מתחילים לעבוד כצוות, אותו יזם עם החוקר, כצוות מוביל של אותו מיזם, על מנת בשלב הראשון לעשות ולידציה, ובשלבים הבאים להתחיל להקים חברה. אנחנו נותנים מעטפת של ליווי ותמיכה למיזמים, שהיא מאוד מאוד דומה לדרך שעובדים בחממות, בחממות טכנולוגיות, הן בהיבט של המתודולוגיות שאנחנו עובדים איתן, איך עושים ולידציה, כאשר אנחנו מתמקדים מההתחלה, כשאנחנו בוחנים כל מחקר, לפי שלושה פרמטרים, בהמשך נוסף הפרמטר הערבי. קודם כל, מבינים מה הצורך, על איזה צורך זה בא לענות, מה רמת הבידול שיש למחקר הזה לעומת דברים אחרים שיש בשוק, ומה רמת הבשלות שלו. אלה שלושת הפרמטרים שמעניינים אותנו כשאנחנו בוחנים מיזמים, ובשלב הבא נכנס גם צוות. מי הצוות שיש כאן, אם זה גוף, אם זה צוות שמסוגל להרים סטארט-אפ, אם הם יודעים איך עושים את זה, אם יש להם ניסיון לעשות את זה, ואם הם פתוחים לעבוד עם הליווי שלנו כדי שנעזור להם לעשות את זה ונוביל אותם ביחד להצלחה. מ-day one, כל מיזם כזה, כל מחקר שמצטרף לתוכנית, הוא מתנהל אצלנו כבר כמו סטארט-אפ ב-day one. אנחנו, יש לנו מין פורום ניהול שוטף, שהוא גם מהווה הדירקטוריון של כל חברה כזו, שנמצאים בה נציגים משלוש המוסדות. ולא משנה מאיזה מוסד הגיע המחקר, שלושתנו, שלושת המוסדות שותפים לחלוטין בבחירה שלו ובניהול שלו. יש לנו מנהל פיתוח עסקי לתוכנית, שהצטרף אלינו מאחת החממות הטכנולוגיות, אבל מדי שבועיים אנחנו נפגשים, עוברים על הסטטוס של המיזמים, ויש לנו אחת לחודש, חודש וחצי, דירקטוריון לחברה שיושב ובוחן מה קורה עם כל מיזם, מה הסטטוס שלו, לאן הוא מתקדם, מה היעדים שלו לחודש הבא וכו'. יש לנו ועדת היגוי וועדת השקעות עליונה של כל התוכנית, שנמצאים בנציגים הן מהמוסדות והן מגופים חיצוניים. אחד הדברים שעובד לנו מאוד טוב זה שאנחנו צירפנו לוועדת השקעות שלנו נציגים שמגיעים מעולם של חממות, ודברים שנראים לנו טובים הם יודעים להסתכל עליהם בעיניים מאוד מקצועיות של כגוף השקעות, נותנים לנו הרבה טיפים חשובים, והרעיון הוא לייצר יכולת קבלת החלטות מהירה ורזה וזריזה בלי בירוקרטיה ובלי כל מיני תהליכים מורכבים. מבחינתנו ההסכמה היא שאם יש לנו הסכמה ברמה שלוש המוסדות על כל, בכל אחת מההשקעות, בכל השקעה, זה עובר ברמה של פורום ניהול של המוסדות, ואנחנו מדווחים על זה לוועדת ההשקעות העליונה. בנוסף, מה שהכנסנו פה זה תפיסה חדשנית של תנאי התקשרות העסקיים להשקעות. זה לא סוד שהרבה מאוד משקיעים לא כל כך אוהבים להשקיע במיזמים שמקורם באקדמיה. ועשינו איזושהי חשיבה עם שולחנות עגולים שישבנו נציגי המוסדות גם שלנו, אבל גם עוד בפורום אחר שהיינו בו מנהלי יזמות וחדשנות באקדמיה, יחד עם משקיעים ועם מל"ג, והבנו מה הבעיות, מהם החסמים שיש למשקיעים להשקיע במיזמים האלה, נתנו להם פתרונות בתוכנית שלנו, והתפיסה הזו מביאה תוצאות טובות, יש די הרבה משקיעים שמתעניינים במיזמים האלה, וקיבלנו כבר מספר הצעות השקעה, חלקם כבר סגרנו, חלקם נמצאות בתהליכים, והעסק מתקדם. אז אני אסכם רגע את הקונספט. הקונספט הוא שב-day one אנחנו מביאים יזם מוביל, שהוא המיועד להיות המנכ״ל,
בן אדם שיש לו ניסיון כיזם, ניסיון כסטארט-אפיסט, והם הצוות המוביל. אנחנו ממנפים הרבה מאוד משאבים קיימים שיש לנו במוסדות, כמו מעבדות, סטודנטים במקצועות שונים שאנחנו מצרפים אותם כצוות פיתוח, לבנות דמו, לבנות proof of concept, עוזרי מחקר, וכל משאב שיש לנו שאנחנו יכולים להשיג, נקרא לזה שהוא זמין ובזול, אנחנו מביאים ומנסים לחזק את אותו צוות מוביל על פי הצורך. נדבר על מספר דוגמאות של מיזמים שיש לנו היום בתוכנית. יש לנו כרגע כ-16 מיזמים פעילים בתוכנית, ובסך הכל יש לנו 16 יזמים מובילים, 16 מנכ"לים שצירפנו. אני אתן אולי כמה דוגמאות, ואני אתן גם אחר כך לאדם, ועם טלי כאן, אז גם לדבר על על הניסיון שלהם והעבודה המשותפת. נתחיל ככה בצורה אקראית לבחור בכמה מיזמים שהם מעניינים, שהם יצרו שיתופי פעולה גם בין החוקרים במוסדות, ולא רק נכנסו כמיזם של כל, כמחקר של כל מוסד בנפרד. לבית חולים קפלן היה איזשהו מיזם מאוד יפה שמאפשר לילד באמצעות, לעשות בדיקות רק באמצעות, בתהליך לידה רק באמצעות אולטרסאונד, וזה איזשהו יכולת שהם פיתחו שם והתמחו במספר רופאים שהיה להם את הידע איך לעשות את זה. אנחנו חיברנו אותם עם מומחים ל-AI ו-Machine Learning באוניברסיטת אריאל, שעובדים היום בצוות לקחת וללמוד את מה שיש בראשם של אותם מומחים, של אותם רופאים, וללמד את המכונה איך לדעת ולזהות את את התקדמות הלידה באמצעות מכשיר אולטרסאונד, שזה מומחיות שהיא לא פשוטה בכלל, ומסתבר שאפשר ללמד מכונה לדעת לעשות את מה שרופאים עושים. אז זה היה דוגמה של מיזם שהתחיל בבית חולים קפלן, רופאים בבית חולים קפלן, וחיברנו אליו חוקרים אצלנו. אני אתן דוגמה הפוכה, מחקר שהתחיל באוניברסיטת אריאל. משרד המדע, רוצה להגיש, עד 10 מיליון שקל. יש שם מישהו יעקב מרום, אם אתה יכול לשים על מיוט, תודה. אני אתן דוגמה למיזם שהתחיל הפוך, התחיל במחקר באוניברסיטת אריאל של דוקטור רפאל מינס, איזושהי יכולת לזהות תאים סרטניים, חשודים בסרטן או נקיים, על רקמה באמצעות הערה באיזשהו מכשיר מיוחד שפולט קרינה בגלים שאינם נראים לעין. חיברנו אותו עם קלינאים בבית חולים קפלן, ויותר מזה, יש גם בבית חולים קפלן, יש להם בנק מאוד חשוב, חיברנו אותם עם הבנק, זה בנק רקמות. ואנחנו כאוניברסיטה, אין לנו יכולת, אין לנו גישה לרקמות אנושיות, כן, כל מיני מביופסיות וכל מיני דוגמאות כאלה, ונוצרה שם עכשיו עבודה כבר בשני מחקרים עם החוקר הזה, גם בתחום של סרטן וגם בתחום של עיניים, שעובד מאוד טוב. אני אתן עוד דוגמה אחרונה למיזם שהתחיל ב-HIT חולון, עם חוקרת בשם פרופסור אלה זק, שפיתחה יכולת לייצר ננוטיובס, איזשהו חומר שיש לו תכונות מאוד מיוחדות, יש לה מומחיות מיוחדת ובלעדית לייצר את החומר, יש לה פטנטים על זה. בנוסף לזה שגם הצלחנו למסחר את הטכנולוגיה הזו עצמה ולהביא לה השקעה ולהביא לה גרנט שיעזור בהמשך המימון של המחקר, קיבלנו את זה גם עם מחקר אחר באוניברסיטת אריאל שמשתמש באותו חומר על מנת לייעל את הנצילות של משטחים סולאריים לייצור אנרגיה, שירבבה בהם את החומר הזה והגביר את הנצילות שלהם לפחות ברמת הוכחה של מעבדה בלמעלה מ-30%. אז זה היה ככה כמה דוגמאות של מיזמים שעובדים טוב ברמת השיתוף פעולה. אני אעצור כאן, אם יש מישהו ש... רוצה לשאול שאלות, או שאני אתן לאדם או טלי להוסיף דברים. אדם או טלי, אתם איתנו? כן. טוב, אז שלום לכולם. יש המון דברים טובים מאוד להגיד על בכלל, על מאיצי מדע ועל
על שיתוף פעולה ספציפי שלנו ובניית תשתית שמאפשרת חדשנות לגוף כמו בית חולים וגם לאוניברסיטה. בעצם יש פה שני שותפים שלכל אחד חסר משהו, ואנחנו בנינו את זה בצורה טובה מספיק בשביל שתהיה זרימה של מחקרים משני הכיוונים, שכל אחד נותן מענה לשני. יש לנו כתוצאה מכך גם המון שיתופי פעולה שנולדו אחרי ההתאגדות הזאת, גם עם חולון, עם HIT, וגם עם אריאל. אז בעצם התאחדנו בשביל להקים את מייצי מדע, ומהרגע שיש גם הסכמי גג וגם הבנות וגם בוסטר בקצה, החשיבה שלנו היא הפכה להיות מעין משפך, כאשר יש לי למטה את הבוסטר שיודע לעשות עבודה מעולה בלקחת מחקרים בשלבים ראשוניים ולגייס להם כסף ולפתח אותם וללוות אותם. אז אם אני יודע שיש לי את הרכיב הזה, אז בעצם הפוקוס שלי עולה על איך אני מייצר עוד ועוד מחקרים שיתאימו לבוסטר ומתחיל לזרוק אותם לתוך המשפך הזה. זה נותן לי גם מינוף מול ההנהלה שלי, ובכלל להשיג כספים נוספים להנבטה של רעיונות יש מאין. אם בהתחלה בשנה שנתיים הראשונות אתם מתעסקים במיזמים שקיימים כבר אצלכם מהמחקר שקיים, אז בעצם ברגע שיש לכם בוסטר כזה בתחתית או מייצי מדע כזה בתחתית, אז אתם יכולים להתחיל לשכנע ולמכור על ההנבטות, והנבטות כאלה, כאשר אני קורא זה מסוע של חדשנות, בעצם בקצה כל הדברים האלה נופלים לבוסטר, ועכשיו התפקיד שלי הוא לייצר יותר ויותר מחקרים ומיזמים שיכולים ליפול לתוך הפאנל הזה, וזה מאוד משכנע ובצדק, ואז זה מקל גם על גיוס כספים פנימי, זה מקל על המון דברים, וזה מייצר המון המון שיתופי פעולה בין המוסדות החברים. אנחנו בתודה ענקית לחבורה שמנהלת את מייצי מדע, וזהו, ויש הרבה הצלחות. אני שמח גם על הלא הצלחות. בעצם חלק מהמנגנון שלנו הוא להכניס מיזמים ולזהות מיזמים שלא הצליחו לעבור את השלב הראשוני של ההיתכנות. זה מאוד מאוד חשוב. אנחנו לא קרן הון סיכון שאנחנו מהמרים הכל או כלום ונשרף לנו כסף, אין לנו את האפשרות הזאת. אז אני חושב שחלק חשוב מהמנגנון הזה זה להכניס מיזמים וכבר בשלב הראשון לזהות שהם לא מצליחים, לא משנה אם זה בגלל הצוות או בגלל הטכנולוגיה או שהם לא בשלים. היה לנו אפילו מיזם אחד שלא הצליח וניסה את כוחו שוב, בעצם חוזרים לעבודת שטח. בעצם יש פה כל מיני רכיבים כאלה, גם שמשייפים את האיכות של המיזמים, וגם גייט שלא מאפשר לאלה שלא מוצלחים מספיק או לא מצליחים מספיק. קיצור, תוכנית מדהימה שעשתה לנו לקפלן המון המון טוב, נראה לי שגם לאריאל וחולון עשתה טוב. תודה אדם, תודה אייל, ממש. אני אוסיף עוד דבר, קודם כל אני שכחתי, אבל באמת תודה ענקית לאיתן ולצוות ומשרד המדע. ממש. התמיכה גם מול משרד המדע, אבל בעיקר מול אנשי המוסדות שלנו, שהיו מאוד סקפטיים בהתחלה, איך תוכנית כזאת יכולה לעשות איזשהו שינוי או להצליח. כי בסך הכל אצל שנינו יש גם חברת מסחור. חשוב להגיד שאנחנו עובדים עם חברת המסחור בתוכנית שלנו בשיתוף פעולה מאוד מאוד חזק ומאוד טוב, אנחנו לא מחליפים אותם, אלא הם רואים בנו זרוע, אקסלרציה שיכול להאיץ ולקדם מחקרים שהיו תקועים הרבה שנים על המדפים באקדמיה ובבית חולים, ואנחנו באמצעות הכסף הקטן הזה שאנחנו משקיעים בכל תוכנית, בכל מיזם, יכולים לקדם את זה. ועוד דבר, אנחנו עכשיו, קפלן ואנחנו החלטנו עכשיו לקחת את זה גם קדימה ולהרחיב את שיתוף הפעולה כדי לייצר מה שנקרא פרה-בוסטר. לייצר עכשיו, לעודד עכשיו מחקרים ושיתוף פעולה בין חוקרים, כדי לייצר מחקרים חדשים שבעתיד ייכנסו לבוסטר. אז זהו, זה אנחנו גם עכשיו הולכים
להכניס את זה לתוכנית חדשה של מרכז חדשנות אזורי, שלשתף גם את אנשי האזור. אנחנו מביאים הרבה מאוד יזמים ומנכלים ושותפים לתוכנית הזאת מתושבי האזור, שכאילו לא היו במשחק הזה עד היום. ופתאום נכנסו פה לאוניברסיטה ולתוכנית הזו, נוצר פה איזה אקו סיסטם שחיבר הרבה מאוד אנשים וחברות וגופים ומשקיעים שפשוט לא דיברו קודם יחד. כן. זהו, תודה רבה, ונשמח לענות לשאלות. רגע, עוד לפני השאלות, רגע, דקה, אדם עוד משהו? כן, אני רוצה להגיד שהתוכנית הזאת היא מאוד מאוד מחדדת את העובדה שרופאים סלש חוקרים סלש אקדמיה הם חלק אחד במבנה של יזמות, ואני לא חוקר, אני מגיע מעולם היזמות, וזה מאוד מאוד ברור וצף עכשיו הצורך בחיבור הזה של עיניים מסחריות סלש יזמיות סלש עסקיות נקרא לזה בשלבים מוקדמים. עכשיו, מחקר בסיסי זה בלי שום קשר אלינו, תמיד לעשות, תמיד כמה שיותר, זה לא קשור. אבל העניין של מחקר יישומי עולה וצף פה בצורה מאוד מאוד חזקה, וגם מחקר בסיסי אפשר להטות למחקר יישומי ולחפש בעצם, כי שמה נמצא האוכל, שמה נמצא הכסף, שמה נמצא המאגרים שיכולים כן לפתח את הדברים. ורופאים וחוקרים הם אנשים עסוקים ויש להם את עולמם והוא מאוד מאוד חשוב, אבל הרכיב הזה של ליווי, כסף, מבט עסקי, הבנת שוק, כל הדברים האלה הם פשוט הם נותנים תוצאות אדירות. וכאן אתם מגיעים, איתן ודנה וכל החבר'ה של המשרד, עם ההברקה הזאת של לבנות אקסלרטורים, נקרא להם עסקיים. הם לא בהכרח עסקיים, אבל הם כן נותנים תאורה עסקית חזקה, וזאת הברקה. תודה אדם. אני רגע שתי הסתייגויות חשובות אחרי הדבר הזה. אחד, בבקשה לא להתאהב דווקא במודל הזה. אנחנו לא חושבים שזה המודל היחיד. למשל, על העולם הזה של חיבור בין יזם מוביל לבין חוקר או רופא, יש מוסדות אחרים שפועלים אחרת, והם לוקחים את החוקרים עצמם ודוחפים אותם קדימה ומלמדים אותם, וזה בסדר גמור. אנחנו לא חושבים שיש פתרון אחד מוצלח, ואל תתאהבו בשום דבר שנאמר פה עכשיו, זה היה רק דוגמה אחת מיני רבות. זה אחד. שתיים, נושא, כן, עוד רגע עם השאלות, רק רגע. שתיים, נקודה שנייה, לאיזה שלב אנחנו מכוונים, בסדר? כי זה קצת טריקי. כי לשים את האצבע רגע, איפה הטכנולוגיה נמצאת, אם זה במחקר יישומי כרגע, יש מודל שנקרא TRL, מי ששמע, מ-1 עד 9, אז אנחנו רשמית ב-TRL 2 עד 4. זה לא תוכנית אקסלרציה, אני אגיד יותר מזה. אנחנו לא רוצים שהכסף הזה יחליף כסף שהיה אפשר לקבל מרשות החדשנות, או כסף שהיה אפשר לקבל מאיזה חממה, או כסף שהיה אפשר לקבל מכל מסלול קיים אחר, אוקיי? זה לא מחליף את רשות החדשנות, וזה לא מחליף, שמאוד חשובה בזה. זה פשוט, זה אמור להיות פשוט בשלבים מוקדמים, קחו את הידע, תתנו לו מה שצריך. זה יכול להיות אולי עוד מחקר, עוד פיתוח של מחקר, זה יכול להיות אב טיפוס, זה יכול להיות טיפה יותר קרוב לשוק ויותר הצד היזמי, אבל זה לא מחליף מימון אחר, וזה חשוב לי מאוד שזה יהיה, חשוב לנו מאוד, שזה יהיה מכוון לשלבים מאוד מוקדמים. אם שמתם כסף על משהו שהשוק הפרטי היה יכול לממן, או שרשות החדשנות הייתה יכולה לממן, מבחינתי זה בזבוז של הכסף שניתן לכם כדי להנביט את זה למקומות האלה, אוקיי? להנביט את מה שעוד לא יכול להיות שם, מה שיש לו כשל שוק. בסדר? אז זה אלה שני דגשים ספציפיים ביחס למה שזה, ועכשיו נפתח לשאלות. בבקשה. כן, בבקשה. רק תגידי שם ומוסד. אני תמרה, זו מנכלית של הדסית, חברת המסחור של בית חולים הדסה.
היינו כמובן מודעים לתוכנית גם בהגשה הראשונה, ואז מכל מיני סיבות היינו עסוקים בהגשות אחרות שמגיעות בעיקר מהרשות לחדשנות וישראל דיגיטלית. אז קודם כל ברכות, אתם נכנסתם למקום מאוד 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 ראוי ונכון, והצורך הזה מדובר כבר שנים, והיו פעמים מי שזוכר את עמותת אורוביץ שנתנה כספים להרבה מאוד אקדמיות ובתי חולים, ונגמרה, נכנסתם לקשל שוק באמת, אנחנו ממש מברכים על זה. השאלה שלי היא מבחינת ההסתכלות שלכם על התמיכה בתוכנית, ולנו יש בראש איזושהי תוכנית חדשה שאנחנו רוצים לבנות, שהיא מבוססת על היכולות שלנו והדברים שאנחנו כבר עושים בהדסה, האם בתפיסה שלכם רוב הכסף אמור ללכת למיזמים חדשים מוקדמים פר פרויקט, או שיש מקום גם לשים כחלק מהתוכנית את הבנייה של איזשהו אינפרסטרקצ'ר חדש בתוך המוסד, כולל גיוס של אנשים ותשלום של משכורות, או שזה הייתם רוצים לראות רק מהתקורה של התוכנית, ואת עיקר הכסף לראות רק למיזמים ספציפיים? כשאת אומרת אינפרסטרקצ'ר, את מתכוונת ממש לציוד מעבדה, ציוד מחקר? לא, לכוח אדם בעיקר. כוח אדם עם יכולות או עם אקספרטיז שלא קיימים עד היום בתוך המוסד. אוקיי, עוד שאלת הבנה, כמלווים למיזמים שונים, או כן, אז בהחלט. מלווים למיזמים שונים, אבל לא כמלווים כל אחד פר מיזם. כן, בהחלט, כלומר, הכסף נועד כדי לבנות את המנגנון ולהשקיע בפרויקטים ספציפיים, אוקיי? את אמורה לבנות, יכול להיות שיש לך גם מנגנון שאת עושה לו התאמות, לוקחת אותו לשלבים מוקדמים יותר, זה גם בסדר, אבל כן, בן אדם יהודי שמוביל את הפעילות בוודאי, ויודע לתת את הערך לחוקרים וליזמים, וכן, ותקציב פעילות לכל מחקר באופן ספציפי, לכל מיזם באופן ספציפי. מצוין, בכיף. עוד שאלות? אין עוד כדי. לי יש שאלה, יעל, אלן מאוניברסיטת חיפה, מחברת המסחור, כרמל. אני רציתי להבין, אני מבינה שיש הרבה דיבור על הקמה של מיזמים, אבל האם אנחנו מתייחסים גם לשיתופי פעולה עם התעשייה, או האם המטרה המרכזית היא הקמת מיזמים עצמאיים? כשאת אומרת שיתופי פעולה, את מתכוונת למה? אני מתכוונת למחקר שיותר מתאים לו, לדוגמה, לאו דווקא לעמוד בתור סטארט-אפ שעומד בפני עצמו, אלא אולי הסיכוי היותר גדול שלו באמת לעבור לתעשייה, זה דרך שיתוף פעולה עם התעשייה, בתצורה כזאת או אחרת של משהו משותף, לאו דווקא עצמאי בהגדרה של מיזם סטארט-אפ. זה יכול להיות מתן רישיון, אוקיי? מסחור במובן של מתן רישיון, זה בהחלט. ותמלוגים וכדומה. זה לא חייב להיות סטארט-אפ. ממש לא חייב להיות סטארט-אפ. אבל זה כן, ההגדרה שיתוף פעולה שאת אומרת היא קצת אמורפית. כלומר, אם זה בסוף לא נותן הכנסה, או לא מוצר שמייצר משהו בשוק, אז זה לא המטרה. לא, מייצר משהו בשוק. אני מתכוונת לזה שלפעמים יש תחומים שבהם יותר קל לקבל כסף לקידום המחקר היישומי, ובסופו של דבר ההוצאה שלו לפועל, וכמובן מול זה תמלוגים וכל מה שנדרש, זאת אומרת, ביחד עם מישהו מהתעשייה, ולאו דווקא כמשהו מספיק גדול שיכול להחזיק מיזם בפני עצמו, והשוק שלו מספיק רחב. זאת הכוונה. כן. אולי בדוגמה שהיה לוי מקודם על הנאנו צינוריות האלה, נאנו טיובס, שם הם עובדים יחד עם חברה גדולה של פלסטיקה, ומשלבים את החומר הזה בתוך הפלסטיק, ובוחנים את האפשרות הזאת, ועושים את התהליך, בסוף יש פה גם תהליך מו"פ, תהליך מו"פ של חיבור בין טכנולוגיה מאוד מתקדמת לבין מוצר, מפעל תעשייתי ותיק. כן, בהחלט, לגיטימי. אבל רק להגיד משהו, סליחה איתן אם אני מפריע, שזה לא תחליף לקמין, נופר, כל המסלולים של רשות החדשנות, זה משהו שונה. בגלל שהכסף הוא לא... בגלל שפה המטרה היא להקים את המנגנון. כן.
לא לפרויקט הספציפי. סליחה, איתן שהתפרץ. כן. לי יש שאלה, אז אני יעקב, אני מנהל את הפעילות העסקית של מכון וולקני, הפיתוח העסקי. רציתי לשאול, קודם כל אני מסכים עם מה שתמי אמרה, שזה דבר שבאמת היה חלום שלנו הרבה זמן, שנהיה במצב שאנחנו יכולים להשלים ולדחוף את המערכת הזאת. וקמים כאן הרבה סטארט-אפים יחסית אלינו, בגוף כמונו, קמים יחסית הרבה, אבל עדיין צריך לדחוף. רציתי לשאול, איך השילוב של התעשייה בתוך המרכז הזה יכולה להיות? זה משלים את מה שנאמר כאן, השאלה היא איזה, אם אפשר לצרף גוף יותר עסקי כמו קרן או כשותף להגשה הזאת, או שזה לא מתאים? כאילו, לא, בשלב הזה לא, כשותף להצעה אנחנו בשלב הזה לא, במיוחד כי אנחנו לא רוצים א', לצבוע את הטכנולוגיות סביב קרן אחת ספציפית, אנחנו רוצים להשאיר לכם אפשרות אחר כך לבחור מי השותף העתידי שלכם, ב', אנחנו רוצים שזה לא יהיה דברים שהם בשלים לשוק. מבחינתי, אם אתה משקיע במשהו שקרן הון סיכון שמה כסף, אז תן לקרן הון סיכון לשים את הכסף כבר לבד. אני רוצה שאתה תבשיל משהו שהיא לא הייתה שמה עליו את הכסף. תבשיל אותו, תביא להם את זה הרבה יותר מהודק, הרבה יותר מחודד, הרבה יותר מתאים, ואז הם יחטפו את זה. אבל תבשיל את זה אצלך, אוקיי? בוועדת השיפוט כן, אבל בוועדת השיפוט זה מתאים. בוועדת השיפוט ובמנטורים וביה. השאלה השנייה לגבי השיתוף עם המוסד, מוסדות אקדמיים אחרים. אני מבין שזה מאוד מאוד רצוי, כמובן שזה התחום שלנו קצת, אנחנו בתחום של מזון וחקלאות בעיקר, אז התחום שלנו, אין לנו כל כך הרבה גופים לעבוד איתם בכל תחום. אני מבין שזה דבר מאוד מבוקש בדרישה, זה דרישה... ואתה יכול לראות את המשקל של זה בקריטריונים. יש מצבים ספציפיים, ותבדקו מי רלוונטי, ומה שנותן ערך, אל תעשו סתם. בוא נגיד ככה, אני מעדיף הצעה אמיתית, שנותנת ערך מאשר, בגלל שאנחנו ביקשנו שיתוף פעולה, אז עושים איזה שיתוף פעולה פיקטיבי שלא עובד. זה לא המטרה. המטרה היא לייצר שיתוף פעולה שבאמת עובד, ושנותן ערך לשני הצדדים. בסדר? אני רוצה רק אולי לנסות לחדד, כדי להבין יותר טוב. לי קוראים שמר, אני מנהל פיתוח עסקי פה ביחידה של יעקב. למעשה, כשאני מפרש את הדברים שנאמרו, זה מוביל אותי למקום של POC, למעשה. כי השלב שהוא פרה-קרנות, פרה-חברות, זה שלב של POC. זאת אומרת, שלב של לקחת מחקר שיש לי בו איזושהי התכנות מסוימת, אבל להוכיח את ההתכנות, להביא אותה לבשלות ראשונית, כדי שעליה אפשר יהיה לגייס חברה, שותף, אסטרטגי, מסחרי, כזה או אחר. האם אני צודק? בגדול התשובה היא כן, בקטן, אני גם למדתי לאורך הדרך שגם POC זה משהו שהוא קורה בהרבה מאוד שלבים. יש בהתחלה POC ברמת מעבדה, אחר כך POC ברמת גמלון של 2 ליטר, ואחר כך בטונו, ולא יודע מה, בקובים, ואחר כך זה, נכון? אז גם POC יש בזה שלביות שונה. לכן אני אגדיר את זה שוב, כי הנושא של הבשלות הטכנולוגית הוא חשוב. אנחנו מחפשים מיזמים בשלב מאוד מוקדם. אוקיי? תוכניות שיתמכו בדברים בשלב מאוד מוקדם, שיקחו את זה מהמעבדה ויתנו לזה את ההתחלה שרלוונטית אחר כך לקמין, שרלוונטית אחר כך לנופר, שרלוונטית אחר כך לחממה, שרלוונטית אחר כך להון סיכון. בסדר? אין לי דרך טובה להגיד את זה מעבר לזה שזה הכסף שלכם ליצור את מה שאין לכם דרך אחרת להשיג. שאתם מאמינים מאוד בטכנולוגיה, מאמינים מאוד בחוקר, מאמינים מאוד בהזדמנות, וצריך לעשות לו עוד שלב אחד קדימה כדי שזה יהיה מושלם, אוקיי? כדי שזה יעבור. אז זה הזדמנות בשבילכם לייצר את זה. אני אגיד אולי עוד דבר, אגב, אני חושב שכל מוסד אקדמיה היום יודע שהחוקרים והרופאים מחפשים את זה ורוצים את זה, ומקום שיש לו תוכנית כזאת טובה מקבל רופאים וחוקרים טובים יותר, אפילו במחקר בסיסי ואפילו ברפואה רגילה, כולם היום רוצים שיהיה להם לידם את ההזדמנות הזאת
ואת האפשרות הזאת, זה ייתן לכם ערך מוסף אדיר לגוף שאתם נמצאים בו, כמובן, ככל שתעשו את זה נכון, ותעשו את זה עם הרבה עוצמה. עוד שאלות אחרונות, משהו? כן, יש לי שאלה שמי נדב, אני מהדסית, חברת המסחור של הדסה. יכול להיות שעליתם על זה כבר, אבל זה שתי שאלות. אחד, אם היה מימון של הרשות, רשות החדשנות, זה יכול להכניס פרויקט לתוך המיזם? זה מונע מפרויקט? זה אפשרי? והדבר השני זה רק להבין מבחינת הכפיפות לחוק המו"פ, איפה זה עומד. נתחיל מהשאלה השנייה, קודם כל אנחנו בשונה מהרשות לא כפופים לחוק המו"פ, אבל כן כפופים להוראות החשב הכללי, ולכן ככל שיש למוסד הכנסות, אוקיי? למוסד אני אומר, לא לחוקרים, ככל שיש למוסד הכנסות, הוא מחויב להעביר אלינו או עד גובה ההשקעה, אם שמתם 350,000 שקל במיזם, עד 350,000 שקל, או עד 5% הנמוך מביניהם, אם אני זוכר נכון. זה כתוב במסמך, אתה יכול לזה, ואין מגבלה לגבי רישום של הפטנט וזה בארץ, למרות שאני חושב שהגיע הזמן לעשות את זה, אבל כרגע אין דבר כזה. אז אין כפיפות לחוק המו"פ. בסדר? זה לגבי השאלה השנייה. לגבי השאלה הראשונה, אם יזם קיבל מימון מרשות החדשנות ולא הצליח להשלים את התהליך ולהגיע לשוק, זה סימן שאלה גדול למה רוצים להמשיך להשקיע בו. עכשיו, אני לא אגיד לך לא. אני אגיד שאם יש לך ועדת השקעה טובה, שאתה אומר, אם רק היו עושים עוד קצת, ועוד 350 אלף שקל אלה באמת, יש להם פוטנציאל אדיר וזה, אתה מאוד מאמין בזה, אז אולי כן, אבל אני חושב ש... כמו שאמרתי, אנחנו מחפשים השקעות בשלבים מאוד מוקדמים, לא אחרי רשות החדשנות, אלא בשלבים מאוד מוקדמים, ומשהו שבאמת תימדד עליו ותביא להצלחה, אז יהיה שיקול שלך בסוף, אם אתה רוצה לשים על זה את הכסף. בסדר? טוב, עוד שאלות אחרונות. אני אגיד לסיום שבגלל שזו שיחה בעצם חופשית וכל אחד יכול להבין דברים אולי אחרת, מה שמחייב, בסוף יש פה הליך של קול קורא שהוא תחרותי, מה שמחייב זה מה שנכתב בקול הקורא. אם מישהו מחפש איזה, רוצה איזושהי הבהרה, מאוד חשוב לו איזו הבהרה, הבהרה בכתב, מה שנאמר פה בוובינר הזה הוא בעצם לא מחייב. לא מחייב, לא אותנו, לא אתכם, רק מה שנכתב במפורש ומאוד מאוד ברור, זה מה שמחייב, כי בסוף אנחנו פה בכל קורא תחרותי, אבל ניסיתי לשדר לכם את המסר שאנחנו פה מייצרים שותפות, ולא רק מעבירים כסף, אלא מייצרים תהליך שבו הצלחה שלכם זה הצלחה של ישראל, הצלחה שלנו כשל המשרד, והצלחה שלכם במוסד, ואנחנו מחכים להצעות הטובות שלכם. איתן, אפשר עוד שתי שאלות קצרות? אחת, בעקבות התשובה שלך קודם, אם תוכל להגיד באמת מילה על התהליך של הבחירה, האם כמו ברשות לחדשנות, ברגע שהוועדה שנבחרה תבחר פרויקט, זה יצטרך לעבור עוד אישור שלכם, או שהתהליך הוא תהליך פנימי? ושאלה נוספת, להשלמת השאלה הקודמת שלי, שאלת לגבי ציוד, ואמרתי קודם כל לא, אני מדברת על כוח אדם, אבל אם כן, למשל, מוסד רוצה לקנות, לא יודעת, מדפסת תלת מימד שתוכל לעזור לו בבנייה של בנייה של פרוטוטייפים של הרבה טכנולוגיות, או איזשהו ציוד שיכול להיות כללי וכן לעזור לכל התהליך, האם זה יכול להיכלל או שציוד לא נכלל? ציוד לא נכלל, זה גם לא מתאים, אנחנו... יאללה אמר את זה מקודם, כסף קטן שאמור להביא כסף גדול, אם תתחילו להשקיע פה באינפרסטרקצ'ר, לא תצאו מזה. זה לא המטרה ולא תצליחו לעמוד ביעדים. ולגבי השאלה הראשונה, אז רק אולי אני אחדד כי אולי לא היה ברור. יש שלב שבו אתם מגישים לנו את עצם התוכנית, מי המוביל שלה, איך היא תעבוד, כמה כסף אתם שמים, אוקיי? זה השלב הראשון שבו אנחנו בוחנים את עצם התוכנית. אחרי שזה קורה, אתם מייצרים ועדת השקעות פנימית שלכם. לנו יש שם נציגות בכוונה בלי זכות וטו.
בלי איזה כל איזה, יש לנו נציגות, לרוב תשאלו את זה, לרוב הנציג גם לא מגיע, כי אנחנו עושים בהרבה מאוד דברים אחרים, כי האחריות עליכם, בסדר? זה כסף שאתם שמים 50% או 30% מאצ'ינג, זה האחריות עליכם, ובסוף אתם, המטרה של זה, שתעמדו ביעדים ושזה יהיה הצלחה שלכם במוסד, בסדר? ככה התוכנית בנויה. מצוין. קצת חדשני, אנחנו מנסים להיות חדשניים גם בדברים האלה. אני רוצה להוסיף, במסגרת ההצעה שלכם, יש לכם שם חלק שבו אתם צריכים להגדיר את המדדים והיעדים שאתם בעצם מציבים לעצמכם לאורך התוכנית. אנחנו נבדוק אתכם לאורך תקופת התוכנית שאתם עומדים ביעדים האלה והמדדים האלה, אז כדאי שכשמגדירים אותם, לראות שיש גם כבר תוכנית עבודה מאחוריה איך עושים את זה, כי בסוף אחר כך אתם צריכים לדווח על זה. גם לגבי חברי ועדת השיפוט, חשוב לנו לראות כבר עכשיו את השמות של רשימת האנשים שישבו בוועדת השיפוט, אנחנו יודעים שדברים משתנים לאורך הזמן, אבל גדול לראות מי האנשים, ולא בגלל שזה נמצא בתהליך שיפוט, ולפי זה גם אנחנו מנקדים את ההצעות, אז לכתוב שמות שלא תוכלו אחר כך להשיג ויהיו חברי לוועדת השיפוט, זה משהו שחשוב לנו. ולסיום, רציתי לשאול את זיו. זיו רונן הוא מנהלת תוכנית מייצא מדע בבית החולים צפון פוריה, והוא דוגמה לבית חולים שמנהל את זה גם סולו לבד בלי שותפים, וגם בית חולים יחסית קטן בלי הרבה ניסיון במסחור, ונראה לי שזו הזדמנות שקצת תספר מהתובנות שלך על התהליך והעבודה בתוך בית חולים של התוכנית. אוקיי, בשמחה אני אעשה את זה, שלום כולם. אני אעשה את זה בקצרה, כי בטח הזמן תכף תם, אם אני זוכר נכון. קודם כל, זה לא להגיד מרכז רפואי קטן, זה בדיוק התדמית שמשתנה בעקבות תוכנית מייצא מדע כזאת. אנחנו כבר לא רואים את עצמנו כמרכז רפואי קטן, אנחנו רואים את עצמנו כמרכז רפואי מתפתח עם מגמה די מטורפת של יזמות, שהיא הופכת להיות משהו שמתייצב ומוכר לרוב אנשי המקצוע, לא רק רופאים אגב, גם עולם הסיעוד נכנס פה, ואפילו אנשים מסקטורים אחרים. אז זה באמת בשורה אדירה שמעצימה מרכז רפואי פריפריאלי, ואנחנו מפחיתים את המילה קטן ומסכן, אנחנו באמת הופכים להיות משהו אחר. אז זה אחד, וזה מה שהתוכנית הזאת עשתה. בחוויה שלי, אני אגיד שהמיקוד שלנו, זה באמת מה שהתוכנית הזאת מביאה. זה יכולת לקחת מישהו שהוא לא בשל בתחום המחקר והיזמות, ובאמת, גם אם הוא מתחיל איזשהו מחקר, הוא מתחיל להתבונן על העולם, אנחנו לוקחים אותו לתוך היישום, ולתוך העולם של מה המוצר שאתה תביא בסופו של דבר לשוק, וזה מאוד יפה לראות, זה עושה שינוי די גדול אצל חלק מהאנשים שאפילו הם חוקרים ותיקים, נקרא לזה ככה. והדגש שלנו זה ארבע רגליים, ובזה אני פשוט אסיים, כי זה ככה עונה קצת על השאלות שהיו פה. אנחנו, הכסף, אנחנו משתמשים בו לטובת התחלה של אב טיפוס, כן, זה חלק מהמודל שלנו, אנחנו רוצים שבכל פרויקט יהיה איזשהו אב טיפוס קטן, ואיתן צודק, אב טיפוס או proof of concept זה משהו שמתפתח עם הזמן, אבל אנחנו מחייבים שיהיה משהו, איזשהו מוצר, בין אם הוא דיגיטלי או דיווייס, שייוצר פה בדרך, וזה לא הרבה כסף, אפשר לעשות את זה די מהר. דבר אחד, דבר שני זה פטנט, אנחנו באמת, דרך התוכנית הזאת התחלנו לראות שאנחנו כן יכולים להיות בעולם המסחור, וזה מדהים לראות את זה, אז אנחנו מתחילים לכתוב פטנטים במקום חברת המסחור שעובדת איתנו, במקרה הזה תל השומר בעם. אוקיי, אז תהליך מסחור בבית חולים פריפריאלי זה בשורה. דבר שלישי, זה עולם הרגולטורי, ייעוץ רגולטורי. אנחנו מפנים את הקשב גם להבין לאיזה תחום רגולטורי הלכים, זה FDA או כל העולם האירופאי שהשתנה לנו אגב בשנה וחצי האחרונות. והדבר הרביעי, או הרגל הרביעית שעליה אנחנו עושים את הכסף, זה באמת ייעוץ עסקי. חלק אמרו פה שהם מביאים יזמים בתחילת הדרך, אנחנו מביאים אותם רגע לפני שאנחנו רוצים להכין מצגת למשקיעים, אבל זה הרגל הרביעית שבה אנחנו עושים את הכסף של התוכנית הזאת, ומביאים מישהו שמבשיל את כל הדבר הזה למצגת למשקיעים, ועכשיו אנחנו בדרך כלל ניגש לחממות, כי הם באמת ה-early stage funding שיש בישראל, והוא מאוד מתאים אגב,
לתוכנית הזאת. זה המודל שלנו, הוא מאוד מצליח, גם במספרים הכביכול קטנים של מרכז רפואי. אנחנו היום נעמוד בסוף השנה הזאת על 10 מיזמים, שניים אגב לקראת מסחור, שזו הבשורה אדירה, בשנה אחת להביא שני מיזמים, אני מאוד מקווה שעד סוף השנה נוכיח את המסחור שלהם, וזו בשורה אדירה למרכז רפואי פריפריאלי, ולכן אני מאוד ממליץ לעשות מאמץ, להיכנס לתוכנית הזאת, היא באמת עשתה לנו שינוי גדול. אז זה המילים שלי, דנה. זיו, אתם מממנים את הגשת הפטנט הראשונה מהכסף של התוכנית? בהחלט. כל הכבוד, יפה מאוד. כל הכבוד למשרד המדע שנתן לנו את האפשרות הזאת. בסדר. טוב, בנימה אופטימית זאת, תודה לכם, מחכים עוד להצעות האיכותיות שלכם. תשתף אותנו עם המצגת, איתן, אתה יכול לשתף עם המצגת? אנחנו נעלה במהלך היום גם את המצגת לאתר, איפה שרואים את הפרטי הכל קורה, וגם את הזום, ואם נרשמת דרך ההזמנה, אז אני יכולה לשלוח גם למייל לכל מי שנרשם. מעולה, תודה רבה. בהצלחה. תודה. ביי, תודה לכולם. תודה רבה, להתראות.